הקורונה ויום כיפור שוב נפגשים השנה. כדי לעשות סדר בדברים ולענות לשאלות של הגולשים, נעבור לשיחה עם הרב יוסף צבי רימון, רבה של גוש עציון, ראש סולמות ולאופק, וראש הישיבה ורב המרכז האקדמי לב, ודוקטור אבי הרמן, מומחה לרפואת משפחה במכבי שירותי בריאות, והמנהל הרפואי של מכבי TV. שלום לכם, ברוכים הבאים אולפנינו. קודם כל נשאל, מה נשתנה? אנחנו כבר נפגשים עוד שנה ועוד שנה, מדברים על אתגר הקורונה ויום כיפור. מה בכל זאת שונה השנה, דוקטור? הדבר העיקרי ששונה השנה, הדרמטי אפילו הייתי אומר, זה החיסונים. שנה שעברה היינו לפני חיסונים, והחיסונים שלשמחתנו הרבה הגיעו ועם ישראל נענה ברובו בצורה יפה, שינה את התמונה לגמרי מבחינת תחלואת הקורונה. אבל מבחינת המספרים, מספרים מדהיגים. המספרים הם גדולים, אבל לא הייתי אומר מדהיגים. אנחנו קודם כל נאמר שגם מה שהשתנה עכשיו זה הזן החדש, שנקרא הזן הדלטה. הזן הדלטה הוא מדבק יותר מהזן הקודם, ולכן אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים מאומתים, יותר, אפילו בהדבקה יותר גבוהה מאשר הזן הקודם. אבל גם האנשים המאומתים, אם הם אנשים מחוסנים, הם לא מגיעים למחלה קשה. חלקם אפילו בלי תסמינים? חלקם הגדול בלי תסמינים אפילו. אנחנו מדברים על אנשים מאומתים, לא על חולים אפילו. אנשים מאומתים שהם צריכים להיות בבידוד, בעיקר כדי, בשתי סיבות, כדי שלא ידביקו את האחרים, וגם כדי שנוודא שהם לא מסתבכים במהלך, הם לא מתחילים לפתח חיסונים. אבל רובם הגדול, אם הם מחוסנים, עוברים את זה בצורה טובה. וזה השינוי הגדול משנה שעברה. טוב, תכף נגיע גם לחיסון הבוסטר, החיסון השלישי. הרב רימון, יש לזה מה שנקרא נפקמינה הלכתית לכל נושא החיסון? זה נכנס גם לעולם השיקולים ההלכתי? קודם כל אני חייב להגיד שזה שרואים שהחיסונים כל כך עובדים, אז זה קודם כל נכנס למערכת השיקולים שצריך לקרוא לאנשים להתחסן. חוץ מהדבר הזה, זה בוודאי משפיע, כי אם אנחנו מדברים על סכנת חיים, אנחנו במצב אחר. אני רוצה להגיד, אחד הדברים שהשתנו מלפני שנה או שנתיים, זה גם חוסר הוודאות. זה לא שאנחנו יודעים הכל היום, אבל אז ממש לא ידענו כלום. כשאתה לא יודע כלום, אז יש כללים הלכתיים, ספק נפשות, אנחנו לא לוקחים סיכונים. היום אנחנו יותר רגועים, יותר יודעים, ולמרות זאת, גם היום אנחנו לא יכולים לקחת סיכונים, וגם היום לא יודעים הכל. כלומר, אנחנו יכולים להגיד שהמחלה מבחינה הלכתית יותר מסוכנת? יש הרי הגדרות של סיכון לנפש וכו'. אני חושב שדווקא לפני שנה או שנתיים חשבנו שזה יותר מסוכן, לא רק חשבנו, כי לא היו חיסונים בעולם. המציאות הייתה יותר מסוכנת. לפני שנה ושנתיים הקלנו הרבה יותר בכל המצבים. כאשר יש היום חיסון, למרות שיש את הדלטה, שהוא עדיין לא ברור לגמרי, אבל כאשר יש חיסון, ואדם לקח שני חיסונים, או בעיקר שלושה חיסונים, ברור שזה ישנה את כל התמונה. כי אז זה הופך את זה ממחלה מסוכנת לדברים אולי לא נעימים, לפעמים כמו שפעת, תלוי באיזה מצב אדם נמצא. גם היום, כמובן, יש אנשים בסיכון, יש אנשים שלא התחסנו, יש רק שני חיסונים, והדברים האלה עדיין נמצאים בגדר של פיקוח נפש. וכרב המועצה האזורית גוש עציון, כשאתה אומר לאנשים, מבחינה הלכתית, צריך לצאת ולהתחסן, אתה מקבל הרבה תגובות של מתנגדי החיסונים למיניהם? תראה, כל אחד תלוי איפה הוא נמצא, אז זה נכון. וגוש עציון, בסך הכל אני יכול להגיד, זה די ברור לאנשים. בבית הכנסת אצלנו לא יעלה על הדעת למישהו להיכנס בלי מסכה שמכסה את האף ואת הפה. כבר כל הנקודות האלה, נמצוא מכחישי קורונה יש, אבל בודדים. בארץ ברור שהדברים הם אחרים, אבל בסך הכל אני חושב שהיום הדברים הרבה יותר בהירים והרבה יותר ברורים, שבאמת צריך לעשות כל מאמץ כדי להתחסן. תכף ניכנס לשאלות שקיבלנו מהגולשים, אבל עוד בעניין החיסון, החיסון השלישי. זה הפתיע עד כמה הנוגדנים ירדו והאפקטיביות ירדה במהלך חמשת החודשים מאז החיסון השני?
אני חושב שזה הפתיע לגמרי, כי אנחנו, זה דבר ידוע שרמת החיסוניות יורדת. ניקח את הדוגמה הפשוטה ביותר, זה חיסון השפעת. אנחנו כל שנה צריכים להתחסן מחדש. גם חיסונים של ילדים שמקבלים מסדרת החיסונים בילדות, הם צריכים מקבלים בוסטר מדי פעם. לא ידענו בדיוק מתי נצטרך לתת את הבוסטר הזה, ואולי במקרה הפעם לא נצטרך, כשזה הייתה מחשבה קצת, הייתה מחשבה כזאתי, אבל רוב הסיכויים היה שכן נצטרך בוסטר באיזשהו שלב. ואז ההנחת היסוד עכשיו זה שכל 5 חודשים, או שבוסטר כן יכניס אותנו, זו התקווה, לפעם בשנה או משהו כזה? האמת? לא יודעים. באמת שלא יודעים. אנחנו, הרב רימון אמר שאנחנו יודעים השנה הרבה יותר על הווירוס, זה נכון, על הקורונה, אבל עדיין רב הנסתר על הגלוי. ואנחנו לומדים תוך כדי תנועה. באמת שלא יודעים. טוב, בואו ניכנס לכמה מהשאלות ששלחו אלינו הגולשים. שאלה ראשונה, כיצד ינהג חולה קורונה ביום כיפור כשהוא מרגיש טוב, אולי אפילו נקרא לו מאומת ולא חולה, והוא לא בקבוצות סיכון? אז קודם כל, כמו שפתחנו קודם, נבדיל אם הוא מחוסן או לא מחוסן. אם הוא מחוסן פעמיים ולא עברו 5 חודשים מהחיסון השני, או מחוסן 3 פעמים, שזה עוד יותר טוב. זאת אומרת שרמת החיסוניות שלו טובה, והוא אדם בריא, מאומת, אז הוא יכול לצום כרגיל. כמובן לשמור על בידוד, אבל אתה אומר שכן יש הבדל, ואם הוא לא מחוסן, אתה תיתן לו מבחינה רפואית הוראות אחרות של זהירות? בוודאי, כי אנחנו רואים שהאנשים המסתבכים, אלה שמגיעים לאשפוזים, הם לא נגיד ב-100%, אבל די קרוב ל-100% אנשים שלא מחוסנים. אז מה היו ההנחיות למישהו כזה? מרגיש טוב, אבל הוא יודע שהוא מאומת, אבל הוא גם לא התחסן. אני אקח בחשבון גם את הגיל שלו ואת גורמי הסיכון. אם הוא צעיר, קבענו רף של גיל 50, כמובן זה לא מדויק, אבל אם הוא צעיר ובריא, בלי גורמי סיכון מיוחדים, והוא מחוסן, יצום כרגיל. גם מבחינה הלכתית הרב, תהיה הסתכלות אחרת על מחוסן ולא מחוסן, כשאנחנו מדברים על המקרה הזה? תהיה הסתכלות אחרת, כי אנחנו יודעים היום, כמו שהדוקטור אמר, שאדם שהתחסן בעת החיסון שלישי, הסיכוי לסיכון במקרים רגילים הוא רחוק מאוד, ואז מוציא את זה אצלו, זה מוציא את זה ממחלה מסוכנת, זה כמו שפעת, שצריך לשים לב, אבל לא ברמות כאלה, וכל עוד הוא מרגיש טוב, הוא יוכל לצום. ובכל זאת, במקרה של זה שלא מחוסן, מבחינה הלכתית, מה תגיד לו? כמובן, כל מקרה לגופו, אבל זה שלא מחוסן, באמת מצבו הוא לפעמים מצב של סיכון, של ממש סכנה. עכשיו, השאלה היא מה המצב שלו. הוא לא מחוסן, ומתחת לגיל 50, מעל גיל 50, אם הוא לא מחוסן, מתחת לגיל 50, ובסך הכל מרגיש טוב, אז בסדר, יצום כרגיל. מעל גיל 50, לא מחוסן, אנחנו נזהר יותר. אם הוא ממש מרגיש טוב, אולי נראה מה קורה ולאן דברים מתפתחים, ככל שיש יותר תסמינים. בוודאי אם יש קשיים בנשימה או משהו כזה, אז כאן כבר המצב הוא אחר, אנחנו נגיד לו לשתות לשיעורים ולפעמים יותר מזה. ברור שהאדם שלא מחוסן, מבחינת ההנחיות של יום כיפור, אנחנו נצטרך הרבה יותר להקל עליו כדי לא להגיע לסיכון, אבל גם אצלו, אם הוא פחות מגיל 50, אם הוא בריא, הוא יצום כל עוד אין איזה שינוי. זה מביא אותנו באמת לשאלה השנייה, שואלים אותנו כיצד ינהג חולה שהוא כן בקבוצת סיכון. אז עוד פעם, אנחנו צריכים לדעת אם הוא מחוסן או לא מחוסן. אם נגיד הוא לא מחוסן או שתוקף החיסון שלו כבר פג כי הוא לא קיבל את המנה השלישית ועברו 5 חודשים, והוא אמרנו מעל גיל 50 או עם גורמי סיכון, אז לא יצום כרגיל. הוא צריך באמת לקבל הוראות מהרב, הוא בסיכון. בוא ניכנס באמת הרב להוראות האלו, והנה באמת השאלה, אני צריך לשתות לשיעורין, מה השתייה לשיעורין, איך מודדים, בואו נחזור על הנקודות החשובות האלה. טוב, אז זאת שאלה מאוד חשובה, כי היא שאלה חשובה גם לאנשים האלה וגם להמון אנשים אחרים. יש לפעמים נשים בהיריון ומניקות וכל מיני מצבים שהתירו להם. שתייה לשיעורין זה לשתות מלולוג מאב, שזה חצי צד של הפה שלך, כל 9 דקות, ואם אי אפשר 6 דקות, ואם אי אפשר 4 דקות, מקרים מיוחדים אפילו יש 2 דקות או דברים אחרים, אבל בוא נאמר, בדרך כלל מדברים על 9 דקות או 4 דקות, אלה הדברים הרגילים. איך מודדים את זה? אדם יתחיל למלא, צד אחד, איך מודדים? לפני הצום, קחו כוס, יותר נוח יהיה לקחת כוס חד פעמית, למלא את הפה במים עד הסוף, כמה שיכולים,
לירוק לתוך הכוס. עכשיו זה רק, זה עדיין לא הכמות, כי זו כמות מלאה. אנחנו צריכים חצי, חצי צד של הפה. ניקח עוד כוס, נעשה חצי חצי. קו עם טוש. הכמות הזאת היא הכמות של מלון הגמב שלנו. זה המלון הגמב האמיתי, כי הוא מדויק אליי. את הכמות הזו, כל 9 דקות, ואם זה לא מספיק, 6 דקות, אפילו 4 דקות, יש כל דברים, כוסיות כאלה, עם מדידה שאפשר להשתמש בהם, אבל מי שיכול למדוד לעצמו, זה הדבר הכי מדויק, כי באמת זה נמדד לפי האדם עצמו. אז יש שלוקרים כאלה שקופות חולים נותנים, שהם פחות מקשיור, זה טוב, זה מצוין, אבל מי ששם לב מראש, מודד לעצמו בדרך הזאת. וצריך להבין שכל 9 דקות זה כמות יפה, לצורך העניין. נכון. עכשיו כאן יש רק להוסיף כמה נקודות. דוקטור, אני מבין שלפעמים כדאי שיהיה גם משהו מזין, לא רק מים, נכון? זהו, מה שותים. כן, נכון. באמת אנחנו אומרים שהשתייה היא יותר חשובה מהאכילה, בדרך כלל מבחינה בריאותית, אבל גם צריך שיהיה משהו מזין, ולכן עדיף לשתות משהו, אמרנו, מיץ ענבים, או עם משהו מרוסק. למשל מרק מרוסק. כן, אפשר לקחת מרק, לשים בבלנדר, זה נחשב כשתייה. אז אפשר לפעמים מים, שיהיה לנו נוזלים, לפעמים מרק, לפעמים מיץ ענבים, או סוכר מיוחדים, סוכר ענבים, ואז בצורה כזאת יש משהו מזין, והדבר הזה הוא כל 9 דקות או 4 דקות, כמו שאמרנו, כל זה מדבר על שתייה. לפעמים צריך לאכול. אם צריך ממש לאכול, אוכל ממשי, אז השיעור, ככותבת הגסה, אבל בוא נאמר לענייננו, בערך גודל של קופסת גפרורים. גודל של קופסת גפרורים, כל, עוד פעם, 4 דקות, 9 דקות, אם יש אדם לוקח ביסקוויט, והוא מועך אותו, בקופסה. יש לו עכשיו קופסה עם ביסקוויט מאוך, אבשלום יזן אומר שהוא יכול למאוך אותו ביום כיפור, להכניס אותו לתוך הקופסה, או שהוא משער בערך כמה ביסקוויטים, שזה פחות מקופסת גפורים. אמרנו כל 9 דקות או כל 4 דקות, הוא יכול באותם 9 דקות או באותם 4 דקות גם לשתות. שתייה ואכילה אינם מצטרפים, כלומר אפשר לשתות ולאכול באותם 9 דקות. אבל אם הוא אכל מרק מרוסק, זה כבר ספק אוכל, ספק שתייה, אז זה מסתרף. יש עניין של ספק? אם זה מרק מרוסק, לפעמים זה יכול להיות ספק, אם זה אוכל או שתייה, אז שזה יהיה הדבר היחיד ב9 דקות. בכלל, לגבי השאלה, מה שותים, זה נכנס לרף של קולות וחומות, כלומר, יגידו לבן אדם, תנסה בהתחלה רק מים, או שישר מתירים את כל המשקאות? לדעת רוב הפוסקים, אם זה משקה, זה לא משנה איזה משקה, ואין הבדל בין מים למשהו עם סוכר, ולכן טוב שיהיה מדי פעם משהו עם סוכר, כי זה יחסוך לך אחרי זה, אכילה או דברים אחרים, אז זה טוב שיהיה גם משהו כזה. וגם ההערה שאמרת בהתחלה, שרק זרקת אותה, היא נכונה. הרבה פעמים אנשים מרגישים ששיעורים זה כלום. אם אדם שותה לשיעורים ברצף, אז זו כמות די גדולה. אם הוא שותה כל 4 דקות בכלל, זה ממש יותר משתי כוסות לשעה, שזה הרבה לרוב האנשים. כל 9 דקות, זה בערך כוס, תלוי כמה הוא שותה. לרוב האנשים שתייה לשיעורים נותנת כמות טובה. מתי אנחנו לא נמליץ לשיעורים? בדרך כלל כשיש חולה, שהוא למשל עם דימנציה, או משהו שאנחנו מפחדים, שהוא לא ישים לב לשתות כל כמה דקות. או מישהי שלא מרגישה טוב, היא שוכבת עכשיו, היא נרדמת לכמה שעות, אז אין ברירה. תצטרך לשתות כרגיל, ולא ניקח סיכון. אבל אם אדם יכול באמת לשתות לשיעורים, אז מבחינת התזונה הרפואית, זה יכול לתת לו ממש דבר כמעט מלא. עוד בעניין של מה לשתות ומה לאכול, מה בעצם הגוף הכי צריך בשלב הזה? של הצום ושל הצורך להתחזק. כן. אז הגוף צריך יותר את השתייה, את הנוזלים, מאשר את את המזון. אבל אם אדם שותה ועדיין מרגיש מאוד חלש, אז אומר שהגוף שלו צריך גם אכילה. קשה לדעת בדיוק, נגיד, וסוכר זה משהו שהוא טוב וחשוב בשלב הזה? סוכר הוא דבר חשוב מאוד, כן, ללא ספק. טוב, כן. הרב, השאלה בשלב הזה עדיין נשאר עם השיעורים, והשאלה מה מברכים? כי הרי אנחנו רוצים שיעור גדול כדי לברך, אז מה באמת עושים בשלב הזה שאנחנו בכוונה אוכלים או שותים משהו קטן משיעור? שאלה מצוינת. אז ברכה ראשונה אנחנו יודעים, אסור ליהנות מהעולם הזה בלי ברכה, כך אומרת הגמרא בברכות, כלשהו, אפילו קצת צריך לברך, אז ברכה ראשונה צריך לברך. אבל ברכה האחרונה אנחנו צריכים לברך דווקא על כשיעור, וכאן אנחנו דואגים שאדם ישתה פחות מכשיעור, אז תהיה ברכה ראשונה, אבל לא תהיה ברכה אחרונה.
אנחנו מקבלים פה הרבה שאלות על הבידוד, וניגע בכמה נקודות, אבל מה למדנו באמת על הבידוד, על הכלי הזה, במהלך התקופה הזאת של הקורונה? הבידוד נותן לנו, יש לו שתי מטרות. מטרה אחת חשובה זה לא להדביק אנשים אחרים, כמובן. והמטרה השנייה זה לשמור על האדם. אנחנו יודעים שהקורונה עלולה להסתבך בשלב מסוים. זאת אומרת, בדרך כלל אחרי היום הרביעי, בין היום הרביעי נגיד לשביעי או לתשיעי, אז פתאום יכול להיות מערכת החיסון מתחילה להגיב בצורה מוגזמת. יש איזה מושג רפואי שנקרא סערת ציטוקינים, ממש סערה בלגן. והסערה הזאת היא, היא זאת שעלולה לסבך את הבן אדם ולהביא אותו להשפוז ולהידרדרות מהירה. אז בן אדם שנמצא בבידוד, אז הוא גם נמצא במעקב, גם נגיד במכבי יוצרים איתו קשר, הרופאים, ואם, קודם כל הרופא שלו יוצר איתו קשר כשהוא נמצא בבידוד. מתי החולה הכי, מתי המאומת הכי מדבק? בשלב התסמינים? או בשלב הדקירה? בשלבים הראשונים, בימים הראשונים. בימים הראשונים, אבל אנחנו לא יכולים לשלול שהוא ידבק עד 10 ימים. אחרי 10 ימים אנחנו יודעים שהוא כבר לא מדבק. לכן גם הבידוד הוא 10 ימים. זהו, הקיצור כן. עם כל הבדיקות, זה משהו שבאמת נכון. מבוסס על פרטים רפואיים שלמדנו במהלך התקופה. נכון, היה 14 יום וזה ירד ל10 ימים. עכשיו, כשהוא מאומת, אז יש יצירת קשר ראשונה עם הרופא שלו, ורופא במכבי מקבל אוטומטית את הרשימות של האנשים, חייב ליצור איתם קשר כמה שיותר מהר, ואז בשיחה הראשונה שלו, של הרופא עם המטופל, עם המאומת, אנחנו יכולים לקבל הערכה אם הוא אדם שמועד לסיבוך או לא. אוקיי? ואז זה תלוי בהרבה הרבה דברים. אם נגיד אנחנו מצרפים אותו לאיזשהו מרכז קורונה, שהוא יעבור מעקב אינטנסיבי יותר לפעמים, אנחנו דואגים לו שיגיע אליו הביתה מד חמצן, מד סטורציה, כדי לדעת אם הוא מסתבך. לפעמים אנחנו נדבר איתו רק פעמיים שלוש במהלך האימות, אם נחשוב שהוא לא בסיכון גבוה, ולפעמים ידברו איתו 3 פעמים ביום, יתקשרו אליו. יש אחיות שמתקשרות, יש רופאים שמתקשרים, כל אחד לפי רמת הסיכון שלו. צריך לתדרך יותר לעצמי את האנשים מסביבו. איך להיזהר, איך לשמור על הבידוד הזה. בוודאי, הוא מקבל גם דף כתוב, וגם יש מענה לשאלות כל הזמן. טוב, אז הבידוד מייצר עוד אתגרים הלכתיים. הכרנו את מנייני המרפסות, שאנחנו רואים קצת פחות ופחות. שואל אותנו פה אחד הגולשים, לצערי לא אוכל להיות בבית הכנסת. אז קודם כל, האם אפשר לומר כל נדרי ביחד? יש גם שאלה על התרת נדרים דרך הזום. הצצה באמת לתוך העולם הזה, האתגרים ההלכתיים בעקבות הבידוד והריחוק החברתי הזה. טוב, אז נענה בקצרה. זה שאלות מאוד מעניינות, כי שאלות שמיוחדות עכשיו, פתאום על הזום אין תשובה, ולא בשוט הרשב"א ולא הרמב"ם, אף אחד לא התייחס. אז נדבר על כל נדרי ועל הזום. כל נדרי. למה עושים כל נדרי? מה זה בכלל כל נדרי? יש מחלוקת בין הראשונים. הראש הבין שכל נדרי זה התרת נדרים. רבינו תם אמר, מה פתאום התרת נדרים? ככה עושים התרת נדרים? התרת נדרים צריך לפרט את הנדר, לראות, אי אפשר. רבינו תם אמר, זה לא התרת נדרים. אתה רק מוסר מודעה שמה שאתה תגיד עד היום לא יחשב כנדר. אם זה התרת נדרים, צריך בית דין. אתה לא יכול לעשות את זה בבית. אם אני אומר, זה מסירת מודעה, אתה יכול לעשות בבית. הדבר הזה משתנה בנוסח של התרת נדרים. האם אתה אומר מיום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה, ואז זה התרת נדרים? או מיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא, וזו מסירת מודעה. והרבה נוסחות אומרים את שני הדברים, יום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה, ויום, אם אדם נמצא בבידוד, הוא יכול להגיד כל נדרי, אבל במקום לומר מיום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה, יגיד מיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא עלינו לטובה, ואז זה רק מסירת מודעה ולא התרת נדרים. לגבי התרת נדרים בזום, אז זה גם דבר מאוד מעניין, האם אפשר להתיר נדרים על ידי שליח נחלקו ראשונים, הרמב"ם מחמיר מזה, שולחן ערוך פסק כדעת הרמב"ם, אבל יש סיבות טובות להגיד שבזום לא תהיה בעיה לעשות התרת נדרים. בזום אנחנו רואים את הבן אדם, מדברים איתו. זה לא כמו שליח, אתה ממש מדבר איתו בצורה ישירה, ומאוד סיבות מסתבר שאפשר, בטח התרת נדרים של יום כיפור או ראש השנה, שהיא רק מנהג ולא שאדם יודע על נדר מסוים. אפילו אם הוא יודע על נדר, יש מקום להקל בזה, אבל בטח בצורה הזאת. ואני רוצה להגיד ששנה שעברה, אמרתי בוא נעשה התרת נדרים בזום, מה יכול להיות? כי נעשה. תוך רגע התמלאו 300. ביקשו עוד פעם, עשיתי עוד פעם, עוד פעם. היו 2,000 אנשים, לא הכרתי אותם מכל הארץ, אנשים
ואישה אחת עולה שם ואומרת, הרב, אני רוצה להגיד לך, אני כל כך מתרגשת, כי אני כבר חצי שנה לא יצאתי מהבית. ופתאום אני מדברת עם אנשים, פתאום הבנתו, אתה עושה תרת נדרים, אבל אתה גם מחבר את עם ישראל. בעניין התפילות, תפילות המרפסות והחצרות, הריחוק הזה, שצריך להיות למבודד, הוא בעייתי מבחינה הלכתית, או מקילים בעצם? תראה, האמת שהשאלה הזאת בפעם הקודמת הייתה הרבה יותר משמעותית, כן, כי בודה. אז הקפדנו, ובקריאת התורה היה מסך באמצע, ובמציאות היום, אם אדם הוא בבידוד, הוא צריך להיות בבידוד. אין מה לעשות, לא מפרים בידוד, הוא יוכל רק לשמוע מהבית, ואם הוא שומע מניין, גם אם המניין רחוק, אפילו אם הוא לא רואה אותם, אפילו מחיצה של ברזל, לא מפסיקה מישראל לאביהם שבשמיים. אז אם יש מניין, פעם שמרה הייתה בעיה בכלל להרכיב מניין, כי איך עושים ואסור להתקרב, וזה בא מהמרפסת, היום אין מה להיות ביחד. מי שבבידוד יהיה בבית, הוא שומע קדיש, קדושה, עונה הכל כרגיל, כי יש מניין בחוץ, ולכן אפילו מחיצה של דבר זה לא מפסקת, והוא יכול לענות כרגיל. עוד דבר שאנחנו זוכרים יותר מהתקופה הקודמת, זה שאפילו בחוץ היינו עם מסכות, המסכות האלה, הן באמת עוזרות, אנחנו יודעים שלפחות בארצות הברית זה אפילו עניין שנוי במחלוקת, בישראל קצת פחות. כן. המסכות, עד כמה הן באמת עוזרות לכל הסיפור? המסכות חשובות מאוד. Mm-hmm. המסכות מונעות הדבקה. אנחנו יודעים שההדבקה היא הדבקה טיפתית מהפה, מה שיוצא מהפה. אנחנו יודעים שהווירוסים יכולים להיזרק למרחק של כמה מטרים. אז זה מאוד חשוב, בוודאי. אנחנו, בעיקר שעכשיו נמצאים עם הזן הדלטה שמאוד מדבק, המסכות מורידות את ההדבקה בצורה דרמטית. אנחנו רואים פה שאלה, מה לגבי לקיחת תרופות ביום כיפור לחולה כרוני שיסבול מאוד מכך אם הוא לא ייקח את התרופות? תראו, תרופה הוא צריך לקחת אם הוא יסבול, אבל יש לנו כלל שאותו אומר הרמב״ם מהלכות יסודי התורה, שאם אדם שותה משהו מר, אז זה לא איסור תורה, וחולה שאין בו סכנה יכול לקחת אותו. עכשיו, יש הרבה תרופות כרוניות שאם אדם לא ייקח אותן, הוא בגדר חולה שאין בו סכנה. ולכן את התרופה הוא ודאי לוקח, אבל רוב האנשים לא יכולים לקחת אותה בלי מים, הם צריכים מים. אז הוא ייקח קצת משקה מר. מה זה משקה מר? לא מדובר על משקה שהוא נורא, מדובר על משקה שבני אדם לא ישתו אותו אילולי שיהיו צריכים אותו. למשל, אם הוא שם קצת מלח, בן אדם נורמלי לא ישתה, או הוא לוקח תה קמומיל חזק, לא קצת, שם כמה שקיות, עושה תה חזק, ואדם נורמלי, שאין לו איזו סיבה, בדרך כלל לא ישתה. אז ייקח דבר עם מים, אבל גם ייקח קצת מים. כלומר, יהיה גם פחות מכשיעור, וגם יהיה מר, וכך אפשר לקחת את הגלולות, את הדברים האלה, גם אישה שיש לה גלולות למניעת הריון, שהיא חייבת לקחת אותם, היא יכולה לקחת את הגלולות עם פחות מכשיעור, עם קצת משקה מר. דוקטור הרמן, מה לגבי הזזת השעות? כי יש כאלה שיגידו, בסדר, אם אני אזיז את השעות, זה יסתדר לפני הצום, אחרי הצום, זה בעייתי? כלומר, יש בהרבה כדורים שזה חשוב מאוד לקחת בשעות מאוד מדויקות. אפשר לפקשש יום אחד? אז ככה, קודם כל צריך לומר שלמזלנו, היום הרבה תרופות הן חד יומיות. זאת אומרת, ובאמת אפשר לקחת אותן לפני הצום ולדלג על ה... זאת אומרת, לוקחים את זה פעם ביום, אז זה יכול להיות... שעה פה, שעה שם. כן, אבל... אסור לבן אדם לקבל החלטה על דעת עצמו. יש תרופות שכן חשוב להם, שכן חשוב מתי לוקחים אותם, ואסור לדלג עליהם. יש גם דבר מעניין, יש תרופות שדווקא בגלל הצום אסור לקחת אותם. זאת אומרת, זה בעיקר מדובר על חולי סוכרת. חולי סוכרת... למה? כי אם האדם ייקח אותם, זה יוריד לו את הסוכר יותר מדי, ואז הוא נכנס למצב סכנה. אז יש תרופות בעיקר לסוכרת, מסוימות, לא כולם, שדווקא אדם שצם צריך לא לקחת אותם. חשוב להתייעץ עם הרופא בעניין הזה מאוד. מאוד חשוב. מה לגבי הגיל? כלומר, אנשים מבוגרים שחלשים בעצם מאותם מבוגרים, אבל לא חולים, בכל זאת איך הם מסתכלים על הצום עבורם? קודם כל, מה המשמעות של צום? כן. בגילאים מבוגרים מאוד. אז אנחנו אומרים שמבוגר ולא מבוגר זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי. זה לא אובייקטיבי, בוודאי שאנחנו לא מסתכלים על הגיל. אנחנו מסתכלים על המצב הבריאותי של הבן אדם. יש אנשים בגיל 60-70 שהם במצב יותר טוב מאנשים בני 40-50. כל אדם לגופו, כל מקרה לגופו. יש אנשים מבוגרים מאוד שהם במצב טוב, שיכולים לצום בלי בעיות. וההפך זה גם מבחינה נפשית מאוד עוזר להם, כי הם מרגישים טוב, מרגישים שהם עשו את מה שהם צריכים לעשות, וההרגשה הנפשית מאוד מחזקת את הבן אדם, אז אין ספק שזה חשוב. אז לכן לא הייתי אומר באופן אוטומטי, אדם מבוגר אל תצום, ממש לא. מה שהדוקטור אמר, הגמרא מספרת על רבי חנינא בגיל 80,
שהיה עומד על רגל אחת וחולץ מנעלו. אז יש כאלה, כמו שאנחנו יודעים, שגילו לא רק ביולוגי, פיזיולוגי. מצד שני, מה שכן צריך לשים לב, יש אנשים מאוד מבוגרים שיש להם קצת קשיים, שכאן אח שלי הוא מומחה בגריאטריה וגסטרו, זאת אומרת ש-60% מאלה שמגיעים וכל מיני גילאים מבוגרים עם אירוע מוחי, זה הרבה פעמים בגלל התייבשות. אז צריך לשים לב, כשבכל אופן אדם מגיעים יותר מבוגרים, אז זה כן, אנשים מבוגרים יכולים לצום. אבל מעל גיל 90, מעל זה צריך לשים לב ולבדוק ולשקול, האם באמת לצום כרגיל או לקחת משהו, וברוך השם, אנשים הגיל עולה היום. פעם לא היה דברים כאלה, לא היו גילאים כאלה, אז ככל שהגיל עולה, צריך מאוד להיזהר גם בנקודות האלה, לא לקחת סיכון, למרות שאדם בריא, גם מבוגר, יכול לצום, כמו שהדוקטור אמר. טוב, למדנו והחכמנו, הרב יוסף צבי רימון, רבה של גוש עציון, ראש סולמות ולאופק, וראש הישיבה ורב המרכז האקדמי לב, תודה רבה. ודוקטור אבי הרמן, מומחה לרפואת המשפחה במכבי שירותי בריאות, ומנהל הרפואי של מכבי טיווי, תודה רבה, גמר חתימה טובה. שנה טובה, גמר חתימה טובה.